שלום וברכה, אני לבוש חורפית היום, אך לא אדבר עמכם על מזג האוויר, אלא על הרשימה המפלגתית של עודה וטיבי. אתמול בתשדירי הבחירות לטלוויזיה, המפלגה הזאת הועילה בטובה לעשות לנו שיעור בשפה הערבית. איזו תמימות, איזו נחמדות. אין להם שום כוונה אחרת, כמובן. זה רק ללמד אותנו על השפה הערבית המהוללת. ואז הם הסבירו לנו כך, שהשם של המפלגה, הרשימה המשותפת, זה תרגום של השם בשפה הערבית אל-קיימה אל-מושטרקה. קיימה, רשימה, אל-מושטרקה, משותפת. צר לי לחלוק עליהם. השיעור שלהם הוא אינו שיעור, אלא תעמולת כזב. אז מה הפירוש, מה התרגום המילולי של אל-קיימה אל-מושטרקה? נתחיל בכך כי מדובר במקור בשני מונחים בשפה העברית. קיימה זה בא, תשמעו היטב, קיימה, קיימה, לקום, קימה, תקומה. היא השורש קו. מושטרקה, שימו לב, השורש הוא סין, שין, רש, כף. מה פירוש? סין רש כף בעברית. שרוך, שרוך נעל. אז מה זה אומר? מה הכוונה? מה זאת אומרת? התקומה או הקימה המסתרכת? ככה מבחינה אתימולוגית היינו אמורים לתרגם. המסתרכת. אבל מה עושים עם שרוך? קושרים את הנעל, מחברים, כך מבחינה אתימולוגית. המקור של הביטוי הזה הוא מהשפה העברית. קשירה, חיבור. אז מה זה התקומה המסתרכת, המתחברת, המתקשרת? למה היא מתקשרת? בינה ובין עצמה? אז קודם כל התרגום משותפת הוא לא נכון. זה יותר להסתרך, להתחבר, להתקשר. המתקשרת, המתחברת, המסתרכת. אבל המסתרכת למה? התשובה היא לליגה הערבית, לעולם הערבי, לאידיאולוגיה הכלל ערבית, ערביסטית. זו מהותה וזו טבעה וטבעה של אותה אל-קיימה אל-מושטרקה. וכעת נזכיר את המונח שהם דיברו עליו כל הזמן, הביטוי, השפה הערבית. אין שפה ערבית ומעולם לא הייתה. זה להג, עגה, שנוצרה אד הוק,
באופן מלאכותי, שרירותי, עבור כתיבת הקוראן, תוך כדי גניבה, שוד, של שלוש שפות, עברית, חמיארית וארמית, ארמית בגרסה הסירייקית. אין ולא הייתה מעולם שפה ערבית לפני הקוראן. הקוראן, אם כך, הוא מין אספרנטו מלאכותי של שלוש שפות וקצת יותר. יש גם כמה מילים בפרסית, כמה מילים באתיופית, כמה מילים באמהרית, כמה מילים בגנבות, שוד של כל מיני שפות, על מנת ליצור את העגה הקוראנית, הלהג הקוראני. אם כך, כל התשדיר אתמול של אותה רשימה של אחמד טיבי ושל שותפו מכוון להטעות אותנו, לקדש את השפה, הלהג הקוראני הקרוי בפיהם שפה ערבית. ואגב, בקוראן אין זה מופיע כשפה ערבית, אלא, שימו לב, אל-ליסן אל-ערבייה אל-מובינה. אל-ליסן, גם במילה העברית, הלשון, אל-ערבייה המעורבבת, הערבנית, לא הערבית. אל מובינה, זה גם בא מעברית המובנת. מובינה, שימו לב באוזן, מובינה, מובנת. אז ככה, ליסן זה בעברית. ערבייה, מבחינת מעורבת, זה בעברית. מובינה זה בעברית. מעל ל-1300 מושגים, מונחים, מילים, צורות ביטוי של הקוראן, לקוחים אישר מהשפה העברית. והנוכלים האלה עוד מעיזים לומר ששפתם קדמה לשפה העברית. וכך הם מפיצים באוניברסיטאות, בבתי ספר, והמורים, המורות, השמאלנים, שמאלניות שלנו, של מרץ, והשמאל, המשטפי, ככה הוא מלמד את ילדינו. שפה, או יותר נכון, להג, עגה, שנוצרה כ-3,000 שנה, אחר השפה העברית, לפתע פתאום היא שפה שקדמה לשפה העברית. אז התשדיר של אותה רשימה, אל-קיימה אל-מושטרקה, לא היה תמים כלל, הוא היה זדוני, ערמומי, תועמלני ונפשע. אנחנו נחשוף את כל ערוותה של אותה רשימה. תודה.